ומרכב חדש לדירה חדשה, איך משיגים גם דירה וגם גינה במחיר נמוך יותר מבית פרטי? פשוט קונים דירת גן. היום אין כמעט בניין חדש שנבנה ללא דירות כאלה. הקבלנים מרוויחים והרבה, אבל האם גם הדיירים נהנים? עדינה גר בדקה. רכשתי דירת גן, 186 מטר מרובע בבית ו-210 מטר חצר. בזמן שהחלום על בית פרטי עם גינה מתרחק בעקבות עליית המחירים בערים הגדולות, זיהו היזמים את הצורך והגדילו את מספר דירות הגן המשווקות בפרויקטים. מה שאנחנו עשינו, השקענו הרבה מאוד כסף להוריד את כל החניות לתת-קרקעיות בשביל לפנות שטח עילי לטובת דירות הגן. ראינו את ההזדמנות הזאת, בנינו כאן בפרויקט הזה 6 דירות גן, שזה בערך 10% מהדירות בפרויקט, וזה על מנת לענות לצורכי השוק. המשמעות היא פחות שטחים ציבוריים, יותר חניות תת-קרקעיות, ועוד כמה דירות מיוחדות, שמחירן יהיה גבוה יותר בתמהיל הדירות. דירה הזאת למשל היא דירה של 160 מטר בנוי, הכל במפלס אחד, עם גינה של סדר גודל של 350 מטר, כולל בריכת שחייה. בלא מעט שכונות חדשות ברחבי הארץ תוכלו למצוא גם בתים צמודי קרקע לצד המגדלים. פערי המחירים בין החלום על בית עם גינה לדירה עם גינה מגיעים גם לעשרות אחוזים. בית פרטי, וילה או קוטג' בשכונת נחלת יהודה היוקרתית בראשון לציון היא סדר גודל ב-3.5 מיליון שקל על 250 עד 300 מטר. כאן, על אותו שטח אדמה שהוא נטו נקי, עם אותו גודל שטח מבונה, אנחנו מקבלים שווי של 2.5 מיליון שקל. זה פער של 35% עד 40% פחות מווילה. גם כאן בפרויקט הבית בשרון בכפר יונה מוצעת למחירה דירת גן בגודל של 136 מטרים רבועים פלוס 120 רבועים של גינה במחיר של 1,550,000 שקלים. על בית פרטי בגודל דומה תשלמו כבר כחצי מיליון שקלים בממוצע יותר. וככל שמתקרבים למרכז, פערי המחירים מן הסתם גדלים. כך למשל דירת גן 4 חדרים בשכונת כפר סבא הירוקה, 100 מטרים בנויים פלוס גינה של 50 מטרים, מוצעת למחירה ב-1,900,000 שקלים. הפער בין דירת גן לבית פרטי בעיר מגיע למיליון שקלים בממוצע. כשחיפשנו לקנות דירה, ידענו שאנחנו מאוד רוצים בית עם גינה. ובגלל שהיינו זוג צעיר, ידענו שאין לנו אפשרות לקנות בית פרטי עם גינה. במיוחד לא בשכונה חדשה כאן בכפר סבא. אז החלטנו מיד להתחיל לחפש דירות גן במחיר שפוי שיתאפשר לנו. אלא שאחד החסרונות הבולטים בדירות גן הוא גודל הבית עצמו. הגינה אולי ענקית, אבל שטח המטבח, הסלון והחדרים קטן יחסית. הפלוס הוא שבאמת יש מקום כאן לילדים להתרוצץ ולשחק, והמינוס באמת שזה על חשבון שטח הדירה. היו דירות שראינו ובאמת לא הייתה בהן גינה, אבל מצד שני הסלון היה גדול יותר, המטבח גדול יותר. חיסרון בולט נוסף של דירות גן הוא בעיית הפרטיות שקיימת בחלק גדול מהן. שימו לב למיקום הדירה הזו בראשון לציון. כמעט מכל חלון בבניינים הסמוכים אפשר לראות הכל. בשביל להוסיף פרגולה צריך כבר להגיש בקשה להיתרי בנייה, לבקש את אישור כל הדיירים ולשלם לא מעט כסף לעירייה. מה שהופך את הצעד הזה למסורבל במיוחד. יש פחות פרטיות כשיש דירת גן, יש באמת שכנים מעל, אבל מצד שני יש גם את הפלוס שאתה גר בבניין. כלומר, יש לך שכנים לכל דבר, לחלב, לעזרה עם הילדים, אז יש לזה את הפלוסים של זה, שבבית פרטי זה ככה לפעמים יותר קשה ליצור קשר עם השכנים האחרים. אז אם החלום שלכם הוא על בית פרטי עם גג אדום, גינה וברכה, אבל התקציב יחסית מוגבל, יש לא מעט פרויקטים שמציעים כמעט כל מה שבית פרטי מציע, בעודף, כנראה יהיה לכם הרבה מה לעשות.